של מלסה, מול הבאבה, הזדמנות מצוינת עכשיו. איזה יופי, איזה יופי. איזה יופי. שפירה חיפה. אסי גומה מחפש שחקן פנוי. אסי גומה לבן לולו. בן לולו עכשיו. גומה עוקף. בן לולו עכשיו. מחפש שחקן פנוי. מרים את הכדור לרחבה, הזדמנות. שער! שריקת הסיום, שריקת הסיום, 1-1 בין הפועל חדרה לרובי שפירא חיפה. תעזבו אותם, אנחנו לקבל ראשון, תעזבו אותם, מה יש לכם?